פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת כי תבוא, שנת תש"פ. אנחנו נמצאים בשני השבתות האחרונות של השנה, השבת פרשת כי תבוא ופרשת שבוע הבא פרשת ניצבים וילך. לפני שניכנס לעסוק בנושא שאנחנו רוצים להרחיב בו היום בשיעור, נעמוד על דברים שכותב הגאון רבי יחזקאל לוינשטיין בספרו אור יחזקאל, ספר ימים נוראים, עמוד שכ"ט. דרכנו לעורר תמיד בבית השבועות האחרונים של השנה בעניין שמירת שבת. כותב רבי יחזקאל לוינשטיין שהדרך שלו להעיר תמיד בשתי השבתות האחרונות של השנה על עניין שמירת שבת, כעניין שאמרו חז"ל בגמרא במסכת שבת קי"ח, אלמלא משמרים ישראל שתי שבתות כהלכתן מיד היו נגאלים. אם עם ישראל שומר שתי שבתות מיד מגיע גאולה. ומשום הכי, כותב רבי יחזקאל לוינשטיין, מחויבים להקפיד בבית השבתות האחרונות של השנה שתהיה שמירת השבת כהלכתה, ובזה נזכה לגאולה שלמה במהרה. כותב רבי יחזקאל לוינשטיין, והנה אמרו חז"ל, שקולה שבת כנגד כל התורה כולה. ומדברי דברי בדברי חז"ל אלו, הנני להתעורר לראות את מידת אמונתנו בקדוש ברוך הוא ובתורה ובדברי חז"ל הקדושים. לו היינו מאמינים אמיתיים בשומעינו מאמר זה, ששקולה שבת כנגד כל התורה כולה, מה הייתה התוצאה? היינו רצים בכל כוחנו ללמוד הלכות שבת ולהקפיד בשמירת שבת כהלכתה. והנה החנווני העסוק במסחר, בשעה שרואה עסק מסוים שיוכל להרוויח בו ממון רב, הרי עוזב אותו עניין ומשקיע כל כוחותיו בדבר הזה. ואם כן, מדוע אינן אנו מתעוררים להיזהר בשמירת שבת? ובזה למעשה אחד נזכה לסיום כל התורה כולה, כי השבת שקולה כנגד כל התורה כולה. אין זה אלא הוכחה שאין האמונה האמיתית, אלא הוא רק חיקוי ודמיון בעלמא. אנחנו באמת, אין לנו את האמונה הזאת, מה העוצמה שיש בשבת. ולכן איננו מתעורר ונזהר בזה. ומעתה כאשר נתחזק באמונה ונאמין בדברי חז"ל, שאלמלא ישראל משמרים שתי שבתות נגאלים ושקולה שבת כנגד כל התורה כולה, אז מה היינו עושים? האמונה הזאת תוסיף לנו חיזוק בשמירת השבת. בוודאי שרבי יחזקאל לוינשטיין לא מתכוון לאנשים שאינם שומרים שבת, הוא מתכוון לכל אחד ואחד מאיתנו שברוך השם שומר שבת. אבל בוודאי ידועים דברי המשנה ברורה שמביא את היערות דבש, שמי שלא שולט בהלכות שבת על בוריו, אין ספק שהוא מחלל שבת. בוודאי בשבתות האלה צריכים להקדים לקבל את שמירת השבת לפני ולאחר את הצאת השבת, בגלל שהשנה במיוחד אין לנו שופר, כי בשבת יוצא ראש השנה ולא תוקעים בשופר, אבל לפחות השבת היא זאת שמגינה עלינו. אז בוודאי שהשנה שאנחנו צריכים כל כך את הזכויות של השבת, אז בוודאי ששתי השבתות האחרונות של השנה להקפיד יותר וללמוד יותר, כמו שכותב לנו בעל הבן איש חי, שהשבוע היה יום ההילולה שלו, שאדם שלומד דקה אחת בשבת נחשב לו לאלף דקות ביום חול. זאת אומרת, דקה של לימוד בשבת שווה 16.5 שעות ביום חול, שנבין את המשמעות הזאת. אז מה שפחות לישון ויותר לעסוק בתורה, זה התפקיד שלנו בשבתות האחרונות, להראות כמה אנחנו צריכים את השבת, שהיא תהיה הסנגורית שלנו בראש השנה השתה. הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום הוא כמובן מצוות הביקורים שאיתה פותחת הפרשה. התורה מצווה אותנו, אדם שיש לו שדה עליו להביא ביקורים, והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, וירשת וישבת בה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, ושמת בתנא, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם ואמרת אליו, הגדתי היום להשם אלוקיך,
כי באתי אל הארץ אשר נשבע השם לאבותינו לתת לנו, ולקח הכהן התנא מידיך והניחו לפני מזבח השם אלוקיך, וגומר. זה פרשת הביכורים שנמצאת בפרשה שלנו. ידוע לכולם שמצוות הביכורים התייחדה בדבר מאוד מעניין. מעבר למה שחז"ל אומרים שהיה כדאי לברוא את האדם עבור מצוות הביכורים, היה כדאי לברוא את העולם עבור מצוות הביכורים, כמו שחז"ל אומרים, רש"י מעתיק רק שני חלקים מתוך זה. בפסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אומר רש"י, בשביל ישראל שנקראו ראשית ובשביל התורה שנקראת ראשית. אבל במדרש מופיעים עוד כמה וכמה דברים שנקראו ראשית, כגון אומרים חז"ל, ביכורים, שנאמר ראשית ביכורי אדמתך תביא בית השם אלוקיך, בשביל מעשרות, שנאמר ראשית גם במעשרות, דראשית דגנך, ונאמר ראשית גם בהפרשת חלה, שנאמר ראשית הריסותיכם. אז אלה הדברים שנאמר בהם ראשית, והיות ונאמר בהם ראשית, עבור זה היה כדאי לברוא את האדם, כברי לברוא את העולם, וכל אחד שואל את עצמו מה יש במצוות האלה שעבורם היה שווה לברוא את העולם. כדי להבין את הדברים הייתי רוצה לעמוד על דבר חריג מאוד שיש במצוות הביכורים, ואין לנו את זה בשום מצווה אחרת ממצוות התורה. רבותיי, אדם שזוכה להביא 1,000 עולות על גבי המזבח לא יזכה למה שזוכה אדם שמביא 2 תאנים או 2 רימונים. אדם שמביא 1,000 שלמים על גבי המזבח לא יזכה למה שזוכה אדם שמביא 2 תאנים. אם תקראו את דברי חז"ל במדרש תנחומה בפרשת כי תבוא, אומרים חז"ל, אמר רבי אבהו בשם רבי יוסי בר חנינא, בואו ראה כמה מתחתין וכמה פתחון יש פה יש לעושה מצוות. בוא תראה איזה כוח יש לבני אדם ששומרי מצוות. אדם יש לו עסק אצל המלכות, פעמים שהוא נותן כמה ממון עד שמגיעים אותו אצל המלך. אדם רוצה להגיע אל המלך, הוא רוצה איזה חנינה, הוא רוצה שהמלך יאשר לו דבר שהוא נגד הפרוטוקול, רק המלך יש לו סמכות ללכת מחוץ לפרוטוקול. כל האנשים מסביב למלך אמרו, אין מה לעשות, רק המלך, אם תגיע אליו, הוא יאשר לך את זה, הדבר הזה יאושר, אחרת אין ברירה. ומה הברירה? הוא צריך לשלם לכל מיני אנשים כסף, ממון, כדי לאפשר לו להיכנס למלך. הראש הלשכה, הסגן של הראש הלשכה, כל מיני מחרטורים שמסתובבים מסביב לעניין, לשחד אותם כדי להגיע אל המלך. ברוך השם הוא כבר מצליח להיכנס אל המלך. מי אמר לך שהמלך יענה לבקשה שלך? אולי אתה תבקש מהמלך והבקשה לא תענה, תיכנס אצלו והמלך יגיד, בדקתי ומצאתי שמה שהחליטו הפקידים שלי הכל בסדר גמור. נו, אז מה אתה רוצה? הוא ניסה להיכנס את המלך ונכנס ולא הצליח. אבל אדם שמביא ביכורים, אומר המדרש, נכנס לפני המלך. אומרים חז"ל, אדם יורד לתוך שדהו ורואה תאנה שביקרה, אשכול שביקר, קושר עליו גמי, הלשון של המשנה, גמי, לא חוט, למרות שבכל מקום כתוב חוט, כאן כתוב גמי, והמפרשים אומרים גמי זה לשון של גדולים מעשה השם. פירוש הדבר, אדם שרואה ברוך השם את הרימון הראשון, קושר עליו גומי, אומר, או, אני הולך להביא ביקורים בסייעתא דשמיא. ולאחר מכן, כאשר הפירות האלה הבשילו, הוא עולה לירושלים, וחז"ל הקדושים, בלי להיכנס עכשיו לדברי המשנה, דברי הרמב״ם, איך עושים את הבאת הביכורים, כל אנשי מעמד מתכנסים לנדרו של מעמד והולכים לירושלים בכל תרועה והמון חוגג, חליל מכה בפניהם ושרים כל הדרך, שמחתי באומרים לי, בית השם נלך, הרבה דברים עושים מסביב לזה. העלייה לירושלים, הטקס שלם שהיו עושים אותו, וכל אנשי מעמד מתכנסים לירו של מעמד, אומר הרמב״ם, וכל אחד מהם הולך לא יותר משיעור של 2 ידות ביום, זה מרחק קבוע שהולכים אותו, והיות והולכים במרחק קבוע, זה יכל לקחת ימים ושבועות, ימים ושבועות שהיו הולכים עד שהיו מגיעים לירושלים. הוא היה מגיע לתוך העזרה ומביא לכהן את הביכורים, ואחרי שמביא את הביכורים, הוא מבקש רחמים על עצמו, על ארץ ישראל ועל עם ישראל, שנאמר, אשקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך, את ישראל ואת האדמה. עומד האדם בתוך העזרה ומבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תברך אותי שהבאתי לך את הביכורים, תברך את עם ישראל ואת ארץ ישראל. ולא עוד, זה לא די שהוא מבקש ברכה, אלא שהיה אומר, אינני זז מכאן עד שתעשה צרכי היום הזה. עומד אדם שמביא ביכורים,
בא לעזרה ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנא ממך, יש לי רשימה של בקשות שתענה לבקשותיי. מה אני רוצה? יש לי בת מבוגרת שאני מחפש שידוך, ויש לי ברוך השם בן שמחכה לפרי בטן כבר שנתיים, ויש לי בת שמחפשת עבודה ורוצה תקן, ויש לי נכד שברוך השם, לא ברוך השם, לומד, אבל עדיין לא מספיק מרוכז בלימודים, ויש לי נכד כזה, והוא עומד, יש לו רשימה, וחוץ מזה הוא צריך בריאות למשפחה שלו, וחוץ מזה שגם הוציא אותו לחלט, והוא צריך קצת יותר פרנסה, יש לו רשימה, נו, נפלא ביותר, עומד בעזרה, ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו שלם, זה מה שאני צריך. ולא עוד אומר המדרש, אלא שהעומד בעזרה, ועומד, אינני זז מכאן, עד שתעשה צרכי היום. ריבונו שלם, זו הבקשה, אני לא הולך הביתה, עד מתי שאתה לא מאשר את הבקשה. נפלא ביותר, אז מה היינו אומרים לו? אתה יכול להישאר? הכל בסדר, מישהו אמר לך, אל תשאר, אל תזוז, אתה יכול להישאר, הכל בסדר, יש מספיק מקום לכולם, אתה יכול להישאר. עומד הבן אדם ואומר איום, אני לא זז מכאן, עד שלא תאשר את הבקשה, אני לא זז. אומר המדרש, אומר רבי שמעון בן לקיש, אומר רבי שמעון בן לקיש, יצא בת קול ואמרה לו, תזכה לשנה הבאה ותביא כהיום הזה, להתראות בשנה הבאה. יוצאת בת קול, הבאת 1,000 שלמים, הבאת 1,000 עולות, הבאת 5 סמיטריילרים כפולים עם בעלי חיים כדי להקריב לקדוש ברוך הוא, לא שומעת שום בת קול. שומעים את הרעש של הכהנים, אומרים, בשביל מה הבאת כל כך הרבה? לא שומעים שום רעש. אדם מביא 2 רימונים, 2 תאנים, יוצאת בת קול ואומרת לו, להתראות שנה הבאה. כנראה שלא היה בבית המקדש, הוא לא יכל להתקשר, אבל יוצא מחוץ לבית המקדש, מתקשר מיד לחברת ביטוח שלו, לפניקס, אומר, בבקשה לבטל הפוליסה. קיבלתי הבטחה מהקדוש ברוך הוא, עד י' ז' אלו שנה הבאה, אני חי לבטל הפוליסה, נראה בשנה הבאה בי' ז' אם יש לי עוד פעם ביקורים, נפלא ביותר. רבותיי, תראו מה זוכה בן אדם שמביא ביקורים. אתה רוצה לשמוע בת קול? תביא ביקורים. אז מי לא גידל בחסר שלו 2 רימונים ו2 תאנים, לקבל הבטחה כזאת מהקדוש ברוך הוא, כן תזכה לשנה הבאה? זה הפרשה שלנו, זה פרשת הביקורים, וכל אחד ואחד שואל את עצמו, מה העניין הזה, מה מונח במצווה הזאת של הביקורים, שאדם שמביא ביקורים מקבל הבטחה כזאת, כן תזכה לשנה הבאה. השאלה מתעצמת הרבה יותר. ידוע לכולם שבפרשה הזאת אנחנו מסיימים את שנת תש"פ. למה אנחנו אומרים אנחנו מסיימים? אמנם יש לנו עוד פרשת שבוע הבא, פרשת ניצבים וילך, אבל כולנו יודעים מה שהגמרא אומרת, שעזרא הסופר תיקן להם לישראל, שיהיו קוראים קללות של כי תבוא. למה? כדי שתכלה שנה וקללותיה. פירוש הדבר שבקריאת הפרשה הזאת של הקללות, תכלה שנה, מסתיימת שנה, תחל שנה וברכותיה, ניצוצי תחל שנה וברכותיה, מתחילים כבר בשבוע הבא, בעזרת השם, פרשת ניצבים וילך כבר מתחילים, התחלת השנה מתחילה כבר אז. נו, בוודאי שכל אחד ואחד מבין שאם זאת הפרשה שמסיימת, וזאת הפרשה שמכינה אותנו לקראת ראש השנה, מי מאיתנו לא רוצה לשמוע בת קול, שהבת קול הזאת אומרת, כן תזכה לשנה הבאה? מי מאיתנו לא רוצה לשמוע הבטחה של הקדוש ברוך הוא, תגיש לרשימה מה אתה צריך, ואתה עומד בתור בית הכנסת ואתה שומע את ההבטחה, כן תזכה לשנה הבאה. בפרשה שלנו מונח היסוד לעבודת ראש השנה בחלק הזה, צורכי עמך מרובים, כל אחד ואחד מאיתנו צריך עזרה בדבר פלוני ובדבר פלוני. אין לנו את האפשרות להביא ביקורים, חז"ל אומרים שמי שמפרנס תלמידי חכמים זה נחשב כמביא ביקורים, כך אומרים חז"ל. אבל מעבר לזה, שאתה רוצה להגיע לאותה מעלה של מצוות הביקורים, ואתה רוצה לקבל את מה שמונח במצוות הביקורים, יש רק דרך אחת. תנהג כמו הביקורים, ואז תשקה לשמוע, אולם לא תשמע את הבת קול, אבל היסוד הזה של הבת קול שנשמעת ואומרת, כן תזכה לשנה הבאה, מובטח כאן בפרשה הזאת, והיינו רוצים לעמוד על המסר שיש בפרשה הזאת ולהבין מה מונח בה. כדי להבין את הדברים, נעמוד על עוד נקודה אחת, ואני כבר מקדים ואומר שמה שלא נספיק השבוע בעזרת השם, ברצות השם יתברך נמשיך בזה גם בשבוע הבא, כי זה קשור גם לפרשת ניצבים וילך. בספר משך חוכמה, בפרשת השבוע, על פרשת הביקורים, אומר המשך חוכמה שיש בפרשה הזאת על ביקורים מופיע 13 פעמים שם הוויה. ו-13 פעמים שם הוויה
רומז לי"ג מידות של רחמים. בני עדות המזרח אומרים עכשיו כבר סליחות, מבקשים סליחות, אני חושב שבסליחות שלהם מופיע בכל מערכת סליחות בכל יום שש פעמים. אמירת השם השם כל רחום וחנון, עד ככה שראיתי פעם, לא בטוח שאני צודק, חמש, אז חמש פעמים השם השם כל רחום וחנון, והם חוזרים על זה. בני עדות אשכנז יתחילו רק במוצאי שבת פרשת ניצבים וילך בבקשת סליחות, וכל הימים הנוראים כידוע לכולם מבוסס על י"ג מידות של רחמים, כמו שאומרים לנו חז"ל בגמרא במסכת ראש השנה, ברית כרותה לי"ג מידות של רחמים שאינם חוזרות ריקם, כך כתוב בחז"ל. אם כתוב לנו שבפרשת הביקורים יש י"ג שמות הוויה כנגד י"ג מידות של רחמים, למדנו כאן עוד דבר, שכשאתה אומר פרשת הביקורים ושאתה לומד פרשת הביקורים ושאתה עושה את פרשת הביקורים, מונח בזה י"ג מיכלין דרחמים, י"ג מידות של רחמים. וכפי שאומרים רבותינו, שאחד התקנות לומר לדוד השם מורי ואישי בימים הללו, מה השורש שלהם? השורש הוא דבר אחד, השורש הוא, יש שם 13 פעמים שם הוויה בלדוד השם מורי ואישי, וגם זה כנגד י"ג מידות של רחמים. ושאתה אומר את זה פעמיים ביום, אתה אומר 26 פעמים שם הוויה, ו-26 פעמים הוויה, זה גם כן הוויה, הוויה בגימטריה 26. אז הכל כולל סביב ה-13 מידות של רחמים שיש בלדוד השם מורי ואישי. כדי להבין למה אני חותר להגיע, הייתי רוצה לעמוד על עוד יחידה קטנה מאוד, כדי להתחיל לבאר את מה שאני חותר לעמוד בשיעור היום. בספר לקט יושר הוא מביא שבעל התרומה דשן, היה קדמון מאחרוני הראשונים כמדומני, כותב הספר לקט יושר. הרבה, הכוונה לתרומה דשן, היה בחודש אלול אומר פסוקי דזמרה מאוד באיטיות. פסוקי דזמרה היה לוקח לו המון זמן, והיה אומר את זה באיטיות רבה, וחס וחלילה לא למהר, והיה אומר ברוך שאמר בניגון מיוחד שלקח בערך 3/4 שעה, פחות או יותר מה שאנחנו עושים בחודש אלול, אז פשוט שנדע מאיפה זה מתחיל. אומר הספר לקט יושר, תדע לך שתרומה דשן כשהיה אומר בחודש אלול פסוקי דזמרה היה אומר לאט לאט, והמנגן ברוך שאומר בערך 3/4 שעה. הלוואי כל השחיז שלנו מפתח אליהו עד סגר עלינו לשבח 3/4 שעה. הוא לקח לו רק ברוך שאומר בערך 3/4 שעה. טוב, נפלא ביותר. קראתי את זה ושאלתי את עצמי שאלה מאוד פשוטה, מה יש בפסוקי דזמרה? הייתי מבין שהוא מעריך והוא מבריך בתפילת העמידה, שם הוא מעריך. מה יש להעריך בפסוקי דזמרה? ככה שאלתי את עצמי שאלה, מה הסוד הטמון בפסוקי דזמרה? אז אני רוצה ברשותכם לעמוד על משהו שראיתי היום, שגם הוא מבוסס על הדבר הזה, שראיתי אחד מרבותינו כותב שהוא לא מבין למה מעריכים בפיוטים בימים הנוראים. היו צריכים להעריך יותר בפסוקי דזמרה, ככה הוא כותב. פסוקי דזמרה, שם היו צריכים להעריך, בנשמת כל חי, שם היו צריכים להעריך. מעריכים בפיוטים ושרים אותם, היו צריכים לשיר בפסוקי דזמרה, ככה הוא כותב. טוב, אנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס לעומק הדברים, ונתחיל בסייעתא דשמיא בשני החלקים של הפרשה שלנו. הפרשה שלנו פותחת בביקורים ומסתיימת בקללות. הקללות, 98 קללות יש לנו כאן בפרשה הזאת, או בלשון חז"ל 100 חסר 2, ובעצם מחלקת את הפרשה לשניים. יש לנו מחצית הפרשה מדברים בענייני ביקורים, שזה עבודת השם בעירה ובשמחה ובאהבה, ובסוף הפרשה יש לנו את הפך הברכות, 98 קללות, שזה בעצם להכניס אותנו לאווירה של פחד, כמו שרש"י כותב בפרשת שבוע הבא, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, לפי ששמעו ישראל 100 קללות חסר 2, הוריקו פניהם, הם נהיו חיוורים. וואו, מי יכול לעמוד באלה? 98 קללות, קיבלו פחד ומורא. אמר להם משה רבינו, אתם ניצבים היום לפני השם אלוקיכם, הרבה יחסתם לפני המקום, ולא עשה עמכם כליה. רואים שיש עניין להיכנס למצב של פחד מיום הדין. יש עניין. לפניו נעבוד בעירה ופחד. הפחד מיום הדין מסמל מלכות. ברגע שבן אדם יש לו מלך, אני לא מדבר על מלך מה שיש היום, מלך שזה בחינה של בובות. אני מדבר על מלך שהוא יודע להרוג, מלך שיש לו שלטון
ושלטון ללא מצרים, הוא מכניס מורה בפחד, זה מה שיש לנו כאן. ולכן היסוד הגדול שאתה קורא את הכללות, כמו שעזרא הסופר תיקן להם לישראל, שיהיו קוראים כללות שבמשנה תורה קודם לראש השנה, כדי שתכלה שנה וקהילותיה, המטרה להכניס אותנו לפחד, הפחד מסמל מלכות. אבל תחילת הפרשה עוסקת התורה במצווה שנעשית באהבה. אדם עולה לירושלים, כל הדרך מנגנים בחליל ושרים שמחתי ואומרים לי בית השם נלך, אבוי דס השם בשמחו, עושים את זה בשמחה ובאהבה. אדם לוקח שני תאנים ושתי רימונים ועולה לירושלים, עוזב את הבית שלו לכמה שבועות כדי להביא תאנים ורימונים, זה דבר שמסמל עד כמה אדם שמח באבוי דס השם. למרות שהוא יכול לשלוח את זה עם UPS, אין בעיה לשלוח את זה עם מישהו אחר. אבל להביא את למרת המיקרוביקורים, לקבל את הבת קול שאומרת, כן תזכה לשנה הבאה, אם הוא שולח את זה עם מישהו, אולי הוא לא שומע שום דבר. הוא מביא את זה, אומר, זה שלח ינקלביץ' מצפת, ושלום על ישראל. אין יותר מזה, אתה לא מקבל שום בת קול. נו, אז כולם עולים לשמוע את זה. אז יש לנו כאן שני חלקים, אבוי דס השם באהבו, ואבוי דס השם באירו. ראיתי בספר ירח למועדים, שהוא מביא את הדברים של המתי מוישה, הזכרנו את זה כבר. המתי מוישה שהוא מדבר על לדוד השם הורי ואישי, הוא מביא שבמזמור הזה ישנם רמזים לכל חגי ראש השנה. לדוד השם הורי, אומרים חז"ל, זה ראש השנה, וישעי זה יום הכיפורים. כי הצפנני בסוכות זה חג הסוכות. איפה נמצא ראש חודש, איפה נמצא חודש אלול? חודש אלול נמצא במילים האחרונות שמופיע במזמור, לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים, לולא אותיות אלול. אומר המתמוי שכאן רמוז אלול. מה מונח באבוידס חודש אלול? מהפסוק הזה ששם רמוז חודש אלול כתוב, לולא האמנתי לראות בטוב השם. העבודה של חודש אלול הוא לראות כמה הקדוש ברוך הוא טוב. זה העבודה של חודש אלול. וכל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, מה המסר שתמון כאן? בעבודה של ראש השונה, בעבודה של חודש אלול, לראות כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. בספר שנקרא ירח למועדים, הוא מביא מתוך ספר שנקרא כוכבי אור, של רבי צלב לזר, בדפוס החדש הוא מביא שרב מוישה טיקוצינסקי, המשגיח של ישיבת סלובודקה, שמע מרב אברום גרוזנסקי, שהוא שאל את רבי צלב לזר, תלמידו של רבי ישראל סלנטר, למה הלכת לדרך אחרת בעבודת חודש אלול מהרבא שלך? רבי ישראל סלנטר, עבודת ראש השנה ועבודת חודש אלול נסוב מסביב לפחד מהדרת גאונותו של הקדוש ברוך הוא. אבוי דה בפחד, לפניו נעבוד בעירה בפחד. זה סוג של עבודה, עבודה בפחד, אתה פוחד מיום הדין, אתה פוחד מהמלך, כל בעולם יעברו לפניו כבני מרון, אתה לא יודע מה עידון, אפילו מלאכים יחפזון, וכי לרעדה יוחזון, ויאמרו הנה יום הדין, לפקוד על כל צבא מרון בדין, מלאכים רועדים מפחד. נו, יש לנו מושג מה זה פחד מהקדוש ברוך הוא? אנחנו יודעים מה זה? חז"ל אומרים שנהר דינור יוצא מהזיעה של מלאכי השרת, כך מביא הגמרא בחגיגה, מהפחד של מלאכים שאין להם עבירות, מזה הם מזיעים, יש נהר דינור. נו, יש לנו מושג מה זה עבירה אחת? יש לנו מושג מה מקבלים עונש על עבירה אחת? נו, אז זה פחד מהקדוש ברוך הוא, מפחיד. ישנה עבודה שכך הטביע רבי ישראל סלנטר, זאת דרך עבודת השם, וממליכים את הקדוש ברוך הוא דרך פחד. אם אתה פוחד ממנו, סימן שהוא מלך. אתה לא מפחד ממשהו שהוא לא מפחיד. מלוכה זה דבר מפחיד. אז ממילא עצם הפחד הוא עצמו דבר גדול לקראת יום הדין. זה היה הווידה של רבי ישראל סלנטר. לעומת זה, רבי צלב לזר, בעל כוכבי אור, בחר דרך אחרת. מה הדרך אחרת שהוא בחר? הוא בחר לחזק בחודש אלול את ההכרה במצוות הכרה טובה לקדוש ברוך הוא. לראות בטוב השם, בוא נראה כמה הקדוש ברוך הוא טוב. נו, אז הוא שאל אותו מה מונח בעניין הזה, למה הוא בחר בדרך הזאת. אני אקריא מה שהוא אומר, שהוא כמה שורות, כי אני לא רוצה חס וחלילה להיכשל בלשוני ולומר אותו בעל פה. אמר לו ככה, מורי ורבי רבי ישראל סלנטר היה צודק לפי מדרגתו, כי הועילו בקיום מצוות יראת שמיים, הגיע למדרגה של שלמות, הרי מה טוב הוא להתעורר לתשובה מתוך יראה, שבכל חלק מהתשובה יש בה גם מצוות יראת השם בשלמות. הוא היה מושלם ביראת שמיים, אז הוא עבד על הדרך הזו. אבל אנחנו, אומר רבי צלב לזר בצניעות,
לא הגענו למדרגה כזו של שלימוס ביר השמיים. מי שקורא את כוך ואור רואים מה זה שלימוס ביר השמיים. ולזאת אפילו אם היינו מתעוררים לתשובה מתוך יראה, היה גם כן קיום מתוך חלקי מצוות יראה שמיים, כל אחד לפי מדרגתו. ולזאת חידש מרן הגאון החסיד זצ"ל, שגם לעבוד דרך מצוות אהבת השם אפשר לקיימה באופן חלקי בשעה שעדיין לא הגיע לשלמות. ולכן הואיל וההבדל בין תשובה מאהבו לתשובה מאירו הוא כל כך גדול, שתשובה מאירה מועילה רק שהזדונות נעשות לו כשגגות, ותשובה מאהבה מועילה שזדונות נעשות לו כזכויות. כדאי לעמוד ולהשתדל שהתעוררותינו לתשובה תבוא מתוך רגע של הכרת טובה לקדוש ברוך הוא, ונגיע לאהבת השם, ובאותו מידה הרי אותו חלק של תשובה היא תשובה מאהבה, על כל פנים באופן חלקי. אומר רבי צלב לזר, אני רוצה לעבוד על החייר כזה, להביא אותנו לאהבת השם. אם נבוא לאהבת השם, אז התשובה תהיה מאהבה. אם התשובה תהיה מאהבה, אז נהפוך את הזדונות שלנו לזכויות. ולפי אותה מידה, תשובתו נעשה את הזדונות כזכויות, לכל הפחות באופן חלקי. למדנו מכאן שיש דרך בעבודת השם מתוך הכרת הטוב. מי האבא של הרעיון? בעל חובת הלבבות. בעל חובת הלבבות בספרו בשער אהבת השם בפרק ג' כותב, אני אקריא לכם רק שלוש שורות. כותב בעל חובת הלבבות, ואתה יכיר רב טוב הבורא עליו וגודל חסדו עמו, אז תהיה אהבה באלוקים מן המאמין סמוכה לזה בלב שלם. פירוש הדבר, ברגע שאתה מגיע להכרות טובה, אומר הקדוש ברוך הוא נותן לי הכל. אם הוא נותן לי הכל, כמה אני צריך לאהוב אותו? תארו לעצמכם, פה מישהו יש לו מצוקה כלכלית, יש אחד שמתי שאתה בא אליו נותן לך צ'ק פתוח, אומר כמה אתה צריך? 20,000, נותן לך 20 בקשה, קח 26 גימטרי הוויה, כך שיהיה לך בן פורץ יוסף. נפלא ביותר, נו, אתה לא תכיר לו הכרת הטוב? אתה לא תשמח איתו? תשמח איתו בכל דבר. מה שאתה צריך אליו, תבוא אליו, נותן לך הכל בסדר גמור, תגיד שמה יש לי מצוקה כזאת, מה שאתה צריך, אני נותן לך אישור, תבצע אותו, נפלא ביותר. אתה לא תכיר לו טובה? יש בתנא ואליהו יש שילוב של שניהם, יש עירה ויש אהבה, שילוב של שניהם. אבל הוא מדבר על דרך של תשובה מתוך הכרת הטוב, שאתה בא ואתה אומר, איך יכול להיות שאני הקדוש ברוך הוא נתן לי את הכל, נתן לי את היד הזאת, אז איך אני יכול לבצע עם היד הזאת עבירה? מצד הכרת הטוב, הוא נתן לך את היד הזאת, נו, אתה יכול להשתמש עם היד הזאת לעשות עבירה? אז כשאתה מגיע להכרת טובה שהקדוש ברוך הוא נותן לך הכל, אז מזה אתה מגיע אומר, איך יכלתי? ואין לך טובה יותר גדולה מהתשובה בעצמה. זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו חידש אלול, זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו יום הכיפורים, אין לך טוב יותר גדול מזה. כמו שאומר רבנו יונה, מה אומר רבנו יונה בשערי תשובה? מן הטובות אשר היטיב השם עם רועיו, שהכין להם את הדרך לנוס מתוך פח פשעיהם ולחזור בתשובה. זה מה שאומר רבנו יונה, אין לך טובה גדולה מזאת. אתה מכיר משהו, טובה כזאת שאתה בא לשופט ואומר סליחה, אני מבקש סליחה על מה שעשיתי ונמחה לך אבון? מה זה סליחה? תגיד סליחה, תכנס 5 חודשים לכלא או עבודות שירות, מה זה סליחה? סליחה זה הקלה בעונש, אבל מחילת עוונות אין דבר כזה. ושהעבירה שלך תהפך לך לזכות, או תקבל בונוס על העבירה שעשית, הורדת עמוד של חשמל בגלל שלא שמת לב, אומר סליחה, אני אוהב את החשמל, אומר אדרבה, ניתן לך זכויות, איפלת עמוד חשמל, מה הגובה שלו? 20 מטר, קח 20,000. איפה מצאת דבר כזה? מדרך הטוב להיטיב, כשהקדוש ברוך הוא טוב ונותן לך באמצעות איזה עבודת השם באהבה להפוך לך את הזדונות לזכויות, אין לך טובה יותר גדולה מזאת. אין לך טוב, מן הטויבוש אשר היטיב השם עם רועיו, כי הכין להם את הדרך לנוס מתוך פח פשעיהם. כך כותב רבנו יונה. בא רבי צלב לזר ואומר, אני בחרתי לעבוד על הדרך הזו של הכרת הטוב, שתביא אותנו לתשובה שלמה לקדוש ברוך הוא. עד כאן הרעיון הנפלא. אם ככה אומר הספר ירח למוידים, זה מה שכתוב במתי מוישה. לולי האמנתי לראות בטוב השם, מה העבודה של אלול? העבודה של אלול זה לראות בטוב השם, לראות כמה שהקדוש ברוך הוא טוב, ומזה אתה מתעורר לתשובה, מזה אתה מתעורר להמלכת הקדוש ברוך הוא, זה מה שכתוב בלולי האמנתי לראות בטוב השם. אם ככה בסייעתא דשמיא, אני רוצה לראות בטוב השם, אנחנו רוצים לעבוד קצת על טוב השם, לראות כמה טוב השם, חוץ מהעניין הזה של רבנו יוינה, שאומר, מן הטובות אשר היטיב השם עם רועיו, כי הכין להם הדרך לעלות מתוך פחת מעשיהם, ולנוס מפח משהם, לחסוך נפשם מנשחת, ולהשיב מעליהם אפו, יש, אני רוצה קצת לעמוד על הקור הסטוי, העמידה הזאת שתמונה בתוך מצוות הביקורים, וללמוד מן היסוד גדול בעבודת השם,
שתבטיח לכל אחד ואחד מאיתנו שילך בדרך הזו שנה טובה ומתוקה. רבותיי, אני רוצה לעמוד על יסוד שמצאתי בספר אוהל מוישה בשם הגאון רבי ליאור ברוך פינקל, שעומד על הערה נפלאה. בעזרת השם עברנו לטובה את ימי הפסח לפני קצת פחות משישה חודשים. לפני שישה חודשים היינו בפסח, אמנם היינו בסגר, היינו בסדר גרעיני, וקראנו את האגדה של פסח. נו, רבותיי, אגדה של פסח, מה זה השם הזה, אגדה של פסח? מה זה אגדה של פסח? למה לא סיפור יציאת מצרים? מה זה אגדה של פסח? נו, אז בואו נחזור ברשותכם לאגדה של פסח. אתם יודעים על מה מבוסס אגדה של פסח? אגדה של פסח מבוססת על פרשת השבוע. כל אגדה של פסח נמצאת בפרשת השבוע. איפה? אדם שמביא ביקורים, מה הוא אומר? ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, ואי שם לגוי גדול עצום ורב, וירא אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, וניצק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוניינו, את עמלנו ואת לחצינו, ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובמורה גדול, ובאותות ומופתים. ויביאנו למקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. זה הפסוקים של פרשת השבוע בביקורים. בא בעל ההגדה אחרי שאומרים ואיש העמדה לאבותינו, צאו למד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו, שפרעה לא גזר אלא לסחרים, ולבן ביקש לעקור את הכל, שנאמר, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, ואיש שם לגוי גדול עצום ורב. וכאן בא בעל ההגדה, וכל קטע מבאר על פי מצוות הביקורים, כשהוא מביא ראיות לכל דבר מפרשיות שמות ואירה בו בשלח. וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. ויגר שם, מלמד שלא ירד יעקבינו להשתקע, אלא לגור שם. שנמר וימרו אל פרעה, לגור בארץ בנו, וכו'. הלאה. במתי מעט, כמו שנאמר, ב-70 נפש הוא אבותינו מצרימה. והיא שם לגוי, מלמד שהיו ישראל מצוינים שם. גדול ועצום כנשמן, כמו שנאמר, ובני ישראל פרו וישרצו והרבו. ורב, כמו שנאמר, רבבה כצמח השדה. וירא אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. והרי אותן המצרים כמו שנאמר, רבה נדחק מה לא, פן ירבה והיה כי תקרן המלחמה ונוסף גם הוא על צוננו. ויענונו כמו שנאמר וישימו עליו שרי מסכנות, שרי מיסים למען אותו בסבלותם, ויהי ונראה מסכנות לפרעה את פתאום את רמסס. רבותיי, אגדה של פסח מבוססת על מצוות הביקורים. שואל רבי ליאור ברוך פינקל, שאלה נכונה מאוד. תבנה את האגדה של פסח על פרשיות שמות ואירה בו בשלח, זה הפרשיות של יציאת מצרים, אתה רוצה, תביא ראיה מביקורים, לא, הולך בעל האגדה, אומר יציאת מצרים, אני אביא ראיה, לפסוקים שמופיעים בפרשת הביקורים, אני אביא ראיה משמות ואירה בו בשלח, לא זה הסדר שהיה צריך להיות, פרשיות יציאת מצרים זה שמות ואירה בו בשלח, שם זה המקור, משם היו צריכים להביא ראיה, כך הוא שואל. רבותיי, אתם יודעים למה קוראים לזה הגודל של פסח? כותב רבי דוד אבודרהם, אגדה של פסח, לפי שנאמר, הגדתי היום להשם אלוקיך. איפה הפסוק הזה, הגדתי היום להשם אלוקיך? פרשת הביקורים. יוצא שכל השם הגודל של פסח, מאיפה לקוח? אומר רבי דוד אברהם, מהפרשה הזאת, מפרשת הגדתי היום להשם אלוקיך. אני הייתי בטוח שהשם הוא בגלל הגדת לבנך, זה המצווה. אומר לא, הפסוק הוא הגדתי היום להשם אלוקיך. יוצא שהגדה נקראת הגדה בגלל הגדתי השם להשם אלוקיך, וחוץ מזה יש כאן עוד דבר. מה הדבר הנוסף? את כל אל הסדר מבסס בעל ההגדה על פסוקים בפרשת ביקורים. טוב, כדי להבין את הדברים האלה צריכים ללכת לעוד דבר, ולפני שניכנס לעוד סוגיה רק נציב שאלה נוספת. רבותיי, זה שאנחנו אומרים בליל הסדר ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום חג המצות הזה, זמן חירותנו, מקרא קודש זכר ליציאת מצרים, מובן טוב מאוד. למה מובן טוב מאוד? כי בחג הפסח יצאנו ממצרים. זה שאתה אומר בחג השבועות זכר ליציאת מצרים, מובן. למה מובן? כי כל מטרת יציאת מצרים הייתה בשביל מה? תעבדו את האלוקים על ההר הזה. מובן. זה שאתה אומר בחג הסוכות, חג הסוכות הזה, זמן שמחתנו זכר ליציאת מצרים, גם כמובן. למה? כי יצאנו ממצרים, הושיב אותנו בסוכות, שנאמר כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם ארץ מצרים. אבל זה שנאמר בשבת בעוד שבועיים, כשבעזרת השם נעמוד בליל שבת ונתחיל לבקש בקשות על ראש השנה,
ונאמר ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום הזיכרון הזה, והשנה לא נגיד יום תרועה, אלא נגיד זיכרון תרועה, מקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, עומד בן אדם ושואל את עצמו, ראש השנה זכר ליציאת מצרים? מה יש לראש השנה עם יציאת מצרים? ראש השנה היה 2448 שנים, עוד לפני שיצאו בני ישראל ממצרים. על מה אתה עומד בראש השנה? מראשית כזאת הודעת, ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. חוזרים בחזרה ליום ראשון שלפני 5781 שנה. אז מה אתה מחזיק את הגביע, ובתפילה אתה אומר, ותיתן לנו השם אלוקינו באהבה את יום הזיכרון הזה, זיכרון תרועה או יום תרועה, זכר ליציאת מצרים. איזה מצרים? ראש השנה זה אדם הראשון היה בו, בשעה השביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה לו לא לכל מצדת, בעשירית צרח, באחד עשר נידון, בשנים עשר יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה, ויצאת בחנינה, ככה יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה. יוצא שכל מה שכל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, מאיפה זה בא? מאדם הראשון לפני 5781 שנה. רבותיי, זה שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא ביום הזה, גם זה מגיע מאדם הראשון. אומרים חז"ל בפרקי דרב אליעזר בפרק י"א, אומרים חז"ל, ברגע שהאדם נעמד על רגליו, ראו אותו כל הנבראים, היו בטוחים שהוא אלוקים, כולם השתחוו לו. אמרו, הנה אלוקים. אמר להם, מה אתם משתחווים לי? בואו אני ואתם ונלך ונשתחווה למי שאמר והיה עולם. מיד כולם הלכו ואמרו ביחד עם אדם הראשון. מה הם אמרו? השם מלאך גאות לבש, לבש השם עוזי תזר. מחר בעזרת השם יום שישי, השיר של יום, שהיו הלווים אומרים בבית המקדש ביום שישי, מה הוא? השם מלאך גאות לבש. למה אתה אומר את השיר הזה? כי זה השיר של יום שישי שנברא האדם, א' בתשרי, זה השיר שלו. נו, אז מה אתה הולך להגיד לי בראש השנה, זכר ליציאת מצרים? אז יש כאלה שעונים תשובה, ומה התשובה שהם עונים? תשובה מעניינת מאוד, שהסיבה שאומרים את זה, כי הגמרא בראש השנה דף י"א אומרת, שבראש השנה נפקדה שרה, ובראש השנה נפקדה רחל, ובראש השנה נפקדה חנה, ובראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, ובראש השנה פסקה עבודה מאבותינו במצרים. שישה חודשים לפני שיצאו ממצרים, הפסיקה עבודה. אז היות והפסיקה עבודה מיציאת מצרים, לכן אתה אומר זכר ליציאת מצרים, יש כאן משהו שקשור ליציאת מצרים. ודאי שהדברים נכונים, אם כך כותבים חלק מהמפרשים, הדבר נפלא. אני רוצה להבין רבותיי, במתותא מנייכו, מה הקשר בין יציאת מצרים לבין העניין של ראש השנה? ראש השנה זה יום ממלכת הקדוש ברוך הוא בעולם. כדי לבאר את הדברים, עוד שתיים שלוש שאלות ונתחיל לסגור קצוות. רבותיי, בפרשה שמויס, משה רבינו יורד לדרות בשלום אחד. הוא היה בן 18 או בן 20 או בן 40, שלוש דעות בחז"ל בין כמה הוא היה. הוא יורד בירות בשלום אחיו, הוא רואה את המצרים רחמון אליסן מתעללים בבני ישראל. משה רבינו ברחמם המרובים, רש"י כותב, נתן עיניו וליבו להיות מיצר בצרתם של ישראל. משה רבינו חובש להם את הפצעים, משה רבינו מסדר להם על הגב את החבילות, משה רבינו לא מסוגל לצאת בצער הזה של עם ישראל. ומשה רבינו עוזב את המקום ורואה איש מצרי מכה איש עברי. ומשה רבינו הורג אותו בשם כידוע בכולם. הרג אותו בשם וטמן אותו בחול. למחרת שהוא יוצא הוא רואה שני עברים ניצים ואומר לרשע, למה אתה כרעך? מה הוא אומר לו? הלאורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? והולך אותו יהודי ומלשין אותו לפרו. ומשה רבינו נאלץ לברוח למדיין, נעשה לו נס, צברו נעשה שיש, והוא בורח למדיין. הוא מגיע למדיין, ברוך השם, נפלא ביותר, מגיע למדיין, כמה שנים הוא היה במדיין, תלוי אם הוא היה בן 20, עד שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה, זה 60 שנה, אם זה היה 40, הוא היה בן 40, אז זה 40 שנה. איפה הוא היה בתווך? כל השנים הוא היה במדיין, הוא היה בחלק מהזמן בקוש. אם תסתכלו במדרש, ילקוט שמעוני, לא ניכנס כרגע, ספר הישר, דברים נפלאים. רבותיי, משה רבינו, על פי מה שכתוב במדרש, היה גם בכלא 10 שנים. כשיתרו שם אותו בכלא 10 שנים, וציפורה פרנסה אותו באותם שנים. מה שנוגע אלינו דבר אחד, בגיל 80, משה רבינו רואה את צאן יתרו והולך במדבר ורואה את הסנה. הוא רואה סנר בוער באש והסנה איננו קל, ומשה רבינו ניגש לראות. אומר לו הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אני ממנה אותך ללכת להוציא את עם ישראל ממצרים, זה התפקיד שלך. כך אומרת התורה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אסור ענה וירא, אומר משה רבינו,
אומר לה הקדוש ברוך הוא, אני שולח אותך ואתה לך ואשלחך אל פרעה והוצא את עמי בני ישראל ממצרים. שואלים חז"ל במדרש, לך כתוב למד חף ה', היה צריך לומר לך. מה זה לך ואשלחך? לך ואשלחך, או אשלחך בלי לך. מה זה לך? אומר המדרש, לך אתה הגואל של עם ישראל, ואם אין אתה גואלם, אין אחר גואלם. התיק הזה של יציאת מצרים, שלך. זהו. תדע לך, אין מישהו אחר. אם אתה לא הולך, עם ישראל נשאר במצרים. עד כאן דברי המדרש. ממשיך המדרש ואומר על אותו פסוק. אמר משה, ריבונו של עולם, אני לא יכול ללכת. עד שאני הולך ליתרו ומקבל ממנו רשות ללכת. עד שאני לא מקבל מיתרו רשות ללכת, אני לא הולך. ובשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא לך, לך, לך ושלחך אל פרעה, אמר לו משה, ריבון העולם אינני יכול. לא יכול. למה? מפני שקיבלני יתרו, הוא פתח לי פתח ואני אמו כבן, ומי שהוא פותח פתח לחברו, את נפשו הוא חייב לו. אחד פתח לי את הדלת, אני חייב לו את החיים שלי. לא יכול ללכת. רבותיי, אתם שומעים מה הולך פה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, ללכת לגאול את ישראל. אם אין אף אחד לא גואלם, לא גואלם. הוא אומר לו, משה, אני הולך עם בנו שלם, יש בעיה, צריך לשאול את יתרו. ומה אתה עושה עם יתרו? אומר לו. אומר לו, אתה לא הולך מפה. מה אתה עושה? אתה נשאר. ומה עם עם ישראל במצרים? סובלים הכל. הכל בגלל שיתרו? הכל תלוי ביתרו? יציאת מצרים תלויה ביתרו? אומר משה, כן. את נפשי אני חייב לו, פתח לי פתח. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. הוא בא ליתרו כיוון שהוא היה הומלס וישן בגן 93? הוא מצא אותו, אמר, בוא אני אכניס לך אליי הביתה? איך הוא הכניס אותו הביתה? משה רבינו הציל לו את השבע בנות, הוא יכל להיות אבא שקול של שבע בנות, יקראו במדרש. מה קרה? משה רבינו מגיע למדיין ויושב ליד הבאר ומסתכל, מה הוא רואה? תסתכלו במדרש רבה. הוא רואה שהבנות של יתרו שואבות מים, וממלאות את השוקת מים, ואיך שמילאו את השוקת מים, באו הרועים וגרשו אותם. ירד משה רבינו מההר, שעכשיו שמע על איזה ביקטה, משהו על ההר, יורד למטה, אומר, סליחה, סליחה, הם שאבו את המים, זה שייך להם. זה לא יפה, מגיע להם על פי דין, הם שאבו. הצחקת את הרועים, על פי דין. הם בדיוק יודעים מה הדין הרועים. אבל מה? מגיע משה רבינו, 10 אמות גובה, 5 מטר, בן פורת יוסף, יש לו בגדי אסיר מצרי, כתוב לו כאן, בית הכלא בסנדריה, באלכסנדריה, בן פורת יוסף, וגובה כזה, וגם נידון למוות, ובן פורת יוסף, משה רבינו מגיע לשם, גם אם זה לא בדיוק, אמרו לו, תעזוב, תן לו, הכל בסדר. נתנו לבנות של יתרו לשאוב את המים, ומשה רבינו הולך הצידה, אין לו מה לחפש שם יותר. רק הסתלק משה רבינו, אומר המדרש, מה עשו? תפסו את כל השבע בנות וזרקו אותם בתוך המים. לא בשוקת, בבאר. שנאמר, וגם דלו דלה לנו, אומרות הבנות של יתרו, הוא שאב אותנו מהמים, הוציא אותנו מן המים. יפה. אחרי שמשה רבינו הוציא אותם מן המים, גמר את התפקיד שלו, הולך הצידה. ואז באו הרועים וניסו לתקוף אותם פיזית, שנאמר, ויקם משה ויושיען, ונאמר בתורה צעקה הנערה, ואין מושיע לה, סימן שרצו לתקוף אותם. חוזרות הבנות הביתה, אחרי שמשה רבינו הציל אותם, שואל אותם יתרו, שאלה מאוד פשוטה, איך הגעתם כל כך מהר? ויאמר אל בנותם, והיו, איך עזרתם כל כך מהר? למה זה עזבתן את האיש? כי ראין לו ויוכל לחם. מה, היה בן אדם שהציל אתכם? תקראו לו לאכול לחם. מה אומר כאן רש"י? קראו לו ויאכל לחם. למה הכוונה? שמא יישא את אחת מכם. אולי התחתן. יפה. אז יתרו לקח אותו כי הוא מאוד אהב אותו. הוא מאוד העריך אותו. מה הוא אמר? אני תקוע עם שבע. אולי אחד נשחרר ברוך השם, קק. נפלא ביותר, כי ראין לו ויוכל לחם, ואין לחם אל האישה, כמו שנאמר, כי הם את הלחם, אשר הוא אוכל, נאמר סלה של פוטיפר. אז יתרו הכניס אותו הביתה, לא בגלל שהוא מצא אותו הומלס, שוכב ליד דובק. אלא מה? הוא הכניס אותו הביתה, כי הוא הציל את הבנות שלו. אומר משה רבינו, לא, אני לא יכול ללכת, למה? יתרו פתח לי את הדלת, את החיים שלי אני צריך לתת לו. מה מונח כאן בדברים של משה רבינו, פילי פלאות? רבותיי, כך אומר משה רבינו, ואם יתרו היה אומר לו, משה, אני לא מרשה לך ללכת, אז מה קורה? אז עם ישראל נשאר תקוע עד עצם היום הזה. כותב למטה יפה תואר על המדרש, יפה תואר. מה פירוש הדבר את נפשו יחייב לו? אתה יודע איפה זה בא לידי ביטוי?
התשובה הזאת שאמר מוישה רבינו לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול ללכת, סיכן משה רבינו את החיים שלו. למה הוא סיכן את החיים שלו? אם הקדוש ברוך הוא אומר לך ללכת, אתה אומר לו אני לא יכול ללכת? אתה, אני אומר לך ללכת, אתה אומר לא יכול ללכת? איך יכול דבר כזה? הקדוש ברוך הוא אומר לך לך תיגל אותם. מה אתה אומר לו לא יכול ללכת? מה הקדוש ברוך הוא לא יודע שיתרו פתח לך את הדלת? מה מונח כאן בדברים האלה? טוב, עד כאן הדברים, ועכשיו נתחיל בעזרת השם לדבר דבר דבור על אופניו. רבותיי, למדנו מכאן שליל הסדר קשור לפרשת הביכורים. רבותיי, בכל יום אנחנו מקיימים המון מצוות שמחברות אותנו במישרין ובעקיפין ליציאת מצרים. הראשונה שבה היא מצוות ציציס, וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, ובסוף אתה אומר למען תזכרו וכולי וכולי, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים להיות לכם לאלוקים. תפילין, אתה אומר כל יום פרשת קדש והיה כביאך, מדבר על מה? על יציאת מצרים. מזוזה, יציאת מצרים, כל מה שאתה רוצה שיש לך, כל יציאת מצרים. כל מה שיש לך, איסור ריבית, שבת, יציאת מצרים, ישיבה בסוכה זה יציאת מצרים, פסח, יציאת מצרים, הכל קשור ליציאת מצרים במישרין או בעקיפין. רבותיי, מה השוני שיש בליל הסדר, שכל הלילה יציאת מצרים, לבין כל לילה שאתה אומר קריאת שמע ומספר סיפור יציאת מצרים? מה יש בליל הסדר? כותב הרמב"ן בסוף פרשת בוי, הרמב"ן המפורסם, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כל כך הרבה מצוות זכר ליציאת מצרים, כדי לתת לנו עדות למופתים שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, כדי שהדברים יהיו חקוקים במוחנו ולא ישתכחו, ולא יהיה פתחון פה לכופר להכחיש אמונת האלוקים. כי הקונה מזוזה בזוז אחד וקבעה בפתחו ונתכוון בעניינה, כבר הודה בחידוש העולם ובידיעת הבורא ובהשגחתו. בקטע האחרון של הרמב"ן בפרשת בוי כותב הרמב"ן, ומן הניסים הגדולים המפורסמים, אדם מודה בניסים הנסתרים שהם יסוד כל התורה כולה, שאין לאדם חלק בתורת מוישה רבינו עד שנאמין בכל דברינו ומקרינו שכולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם, בין ברבים בין ביחיד, אלא אם יעשה המצוות יצליחנו שכרו, ואם יעבור יחריטנו עונשו, הכל בגזרת עליון. פירוש הדבר שכל המצוות שאנחנו מקיימים, שבת ותפילין ומזוזה וציצית, נועד להזכיר לנו שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, והקדוש ברוך הוא גאל אותנו, הכל לזכור כל הזמן יציאת מצרים. אבל יש חריג אחד, וזה ליל הסדר. מה החריג בליל הסדר שאין לנו בכל השנה כולה? התכלית של ליל הסדר היא אחת, לילה שלם של אמירת תודה לקדוש ברוך הוא, זה ליל הסדר. אומרת הגמרא פסחים קט"ז, אמר רב נחמן לעבד שלו, מה אתה אומר דרו? עבד שהיה עבד אצל אדון והוא שחרר אותו לחירות, ולא רק שהוא שחרר אותו לחירות, עוד נתן לו מתנות, מה איתו? אמר לו ביה לעודויה ולשבוכי. אמר לו רב נחמן, פטרת אותי מלומר מה נשתנה, התחיל לומר עבדים היינו. מה הלילה הזה? עבדים היינו לפרוש במצרים, ולכן מה? הוציא אותנו הקדוש ברוך הוא מבית סבודים ונתן לכל אחד 90 חמורים לובים, כסף וזוב. מה הוא צריך לעשות? אומר לו העבד לעודויה ולשבוכי. אומר הרמב"ן, התחיל לומר עבדים היינו וגומר אגדה בשבח והודעה. כותב הרמב"ם בספר המצווה, ציוונו לספר ביצי צדווה בניסן בתחילת הלילה כפי צחות לשונה מספר כל מה שיוסיף במאמר ויעריך בדברים בהגדלת מה שעשה לנו השם ואיך לקח השם נקמתנו מהם, ובעודות לא יתעלה על מה שגמלנו מחסדיו, יהיה טוב יותר, שנאמר כל המעריך לספר ביציאת מצרים הרי זה משובח. מה זה הלילה הזה? הלילה הזה מטרה אחת, להודות ולהלל ולשבח את הקדוש ברוך הוא. כותב החינוך במצווה חף א', בלטת בא בניסן כל אחד לפי צחות לשונו, להודות וללהלל לשבח לקדוש ברוך הוא על כל הניסים שעשה לנו. רבותיי, אין לנו מצווה שבאה להודות, אין לנו מצווה. אתה מניח תפילין כי הקדוש ברוך הוא ציווה כי הוציא אותך ממצרים, אתה שם ציצית כי הקדוש ברוך הוא אמר תזכור את יציאת מצרים. איפה אתה מודה לקדוש ברוך הוא על יציאת מצרים? איפה זה בא לביטוי? בפעם אחת, פעם אחת בשנה, ליל הסדר, יושב כל אחד עם המשפחה שלו, והגדת לבנך, יושב כל אחד ומספר שבחי הבורא יתברך. לילה שלם שלו ידועה, יושבים לילה שלם ומודים לקדוש ברוך הוא, מודים לקדוש ברוך הוא ללמד שאין חי כפוי טובה. מאיפה אתה לומד את זה, שצריך לספר לילה שלם, שצריך להודות לקדוש ברוך הוא? יש איזה מקור אחד בתורה. איפה? מצוות הביכורים.
ביקורים זה בא להגיד דבר אחד, תודה רבה, זה מצוות הביקורים, תודה רבה. אדם עולה לירושלים ואומרים חזל, ואמרת אליו, אומר השי, שאינך כפוי טובה, זה ביקורים. אני לא כפוי טובה, באתי להגיד לך תודה על שתי רימונים. רבותיי, איך מתחילים? הרמי עובד אביו הירד מצרים, הבא בא לגדה ואומר, רבותיי, עם הסיפור של יציאת מצרים, לילה של אושדוה, מאיפה אני לומד את העניין להודות לקדוש ברוך הוא? מה המקור להודעה לקדוש ברוך הוא? אתה יודע מה המקור? המקור הוא אחד, הוא פרשס הביקור, אם זה המקור, עניינה הכרת הטוב. פירוש הדבר, בעל הגדה לא יכול לבסס את פרשת שמות. בפרשת שמות שמעת שמשה רבינו לא יקע את היור כי היה מכיר טובה. משה רבינו לא יקע את האדמה כי הוא מכיר טובה. אתה נותן בשר בשדה טריפה, למה? כי הכלבים שתקו. אתה עושה פטר חמור כי החמורים משכו אותך, תשאו 90 חמורים לובים. אבל לילה שלם שאתה מודה לקדוש ברוך הוא, יש רק לילה אחד. איזה לילה זה? לילה סדר, זה הלילה שאתה כל הלילה מודה לקדוש ברוך הוא. מאיפה אתה לוקח את היסוד הזה? לילה שלם להודות לקדוש ברוך הוא. בליל הסדר אתה יושב לילה שלם ומודה לקדוש ברוך הוא. אומר המהר"ל בגבור ראש השם, חז"ל הקדושים אומרים על הפסוק, מי ימלל גבורות השם ישמיע כל תהילתו. אומרים חז"ל בגמרא מסכת ברכות דף למד ג' עמוד ב', ההוא דנחית קמי דרב חנינא, אחד ירד לפני רב חנינא ואמר, הקל הגדול הגיבור הנורא האדיר האמיץ האיזוז האמיתי והירוי. אומר לי, סיימתינו לקוחי שבחה דמרח, זהו נגמרו לך המילים, זה הכל, אין לך יותר מה להגיד. אשתעני שלושה, מה שמשה רבינו אמר, הקל הגדול הגיבור והנורא אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. אלמלא כתב זה מוישה בתוירו, ואנשי כנסת הגדולה תקנו אותה בתפילה, שנאמר אלוהי כי אברום, הקל הגדול הגיבור והנורא, קל עליון, גומל חסדים טובים, לא היינו מעיזים להוציא את זה מהפה. ואתה אומר את השבחים האלה, הקל הגדול הגיבור הנורא, האדיר, האמיץ, האיזוז האמיתי והירוי, מה זה, מה קורה לך? פירוש הדבר, למה לא? אומרים חז"ל, משל למלך מלכי המלכים, שיש לו אלף אלפי אלפים רבבות דינרי זהב, ויש לו, מה אתה אומר? המלך שלנו יש לו אלף כסף. אומר הרמב״ם, גם פגעת בו באיכות, וגם פגעת בכמות. כך אומר הרמב״ם. באיכות אמרת שיש לו כסף, ובכמות אמרת שיש לו אלף. יש לו אלף אלפי אלפים וריבי רבבות דינרי זהב, ואתה משבח אותו על כסף? מה שייך לשבח את הקדוש ברוך הוא? אתה יודע מה זה קדוש ברוך הוא? כמה אתה יכול לשבח? אלמלא שבאו ואמרו לנו, הקל הגדול הגיבור והנורא, אתה יכול לשבח את הקדוש ברוך הוא? מה לך ולא, מה אתה יכול לשבח אותו? אומר דוד המלך, מי ימלל גבורות השם ישמיע כל תהילתו. מי יכול להשמיע את כל, כמה שאתה משבח, זה קמצוץ ממה שאתה יכול לשבח אותו. הייתה כל נשמת הליליה הללויה, הייתה צריך לעשות כל היום, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, כל אוויר שאתה לוקח להגיד תודה רבה, רק ככה אתה לא תוכל ללמוד כל הזמן, להגיד תודה רבה, אז אתה אומר שתיים עושה מטלית, זה במקום תודה רבה. אז לכן תקנו לנו פעם אחת, שלוש פעמים ביום, מוידים אנחנו לא, השם אלוקנו, אשר קיימתנו וקיימתנו, זה אתה מודה לקדוש ברוך הוא. כל רגע צריך להגיד תודה רבה, שהאצבע זזה ושהעין רואה ושהאוזן שומעת, הכל צריך להגיד תודה רבה, כל רגע. מה עשה הקדוש ברוך הוא? פעם אחת אתה אומר את זה שלוש פעמים ביום, ויצאת ידי חובה. שואל המהר"ל, אז איך אתה יושב בליל הסדר, לילה שלם, ואתה אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא? לילה שלם, איך אתה יכול להגיד? כך שואל המהר"ל בגבור יש השם. אומר המהר"ל, אני לא מספר את השבחים של הקדוש ברוך הוא. לילה שלם שאני אומר תודה רבה, זה מה שאני אומר, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זה הלילה הזה. אומר לקדוש ברוך הוא תודה רבה, זה הלילה הזה שאני מבקש להגיד. על מה? על כל פרט ופרט שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. מה אנחנו אומרים בליל הסדר? רבותיי, לא עבר הרבה זמן, אפשר לחזור לשם. אנחנו אומרים בליל הסדר, ריבונו של עולם, כמה מעלות טובות המקום עלינו, אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, דיינו, אילו עשה בהם שפטים ולא עשה באלוהם, אילו עשה באלוהם ולא הרג את בכוריהם, אילו הרג את בכוריהם ולא נתנו ממונם, נתנו ממונם ולא קרא לנו את הים, אילו קרא לנו את הים ולא ברם בתוכו, תראו על מה אתה מודה. על אחת כמה וכמה כפולה ומכופלת המקום עלינו, שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה באלוהם והרג את בכוריהם ונתנו את ממונם וקרא לנו את הים וביראנו בתוכו בחרבה ושיקץ צרינו בתוכו, עד שאתה מגיע לבית הבחירה. לילה שלם של אמירה תודה רבה.
כותב המהר"ל, אני לא מספר שבחו של הקדוש ברוך הוא, אני אומר לך תודה רבה ריבונו של עולם, אתה הרבה יותר גדול, אבל על כל פרט, על כל דבר אני אומר לך תודה רבה, ריבונו של עולם, תודה רבה שהוצאת אותו מטריים, תודה רבה שהרקת את הבחורים, תודה רבה שהוצאת אותנו, עברת לנו את הים, תודה רבה שנתת לנו 90 חמורים לובים, תודה רבה שנתת לנו מן במדבר, תודה רבה שנתת לנו את השבת, על כל דבר אתה משבח, זה לילה שכל כולו שבח והודעה לקדוש ברוך הוא, זה הלילה. אומר המהר"ל, סיפור יציאת מצרים בליל הסדר זה לילה אחד, שמה? ריבונו של עולם, אני לא בא לספר כמה אתה גדול. מי ימלל גבורות השם ישמיע כל תילתו. אני בא להגיד לך תודה רבה, אני בא להביא לך את החוויה שלי, את הרצון שלי, להכיר בך ולהודות לך, זה המטרה שלי. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא. את הלילה הזה אנחנו מסיימים באמירת נשמת כל חי. למה זה נגמר בנשמת כל חי? כי אין לך שבח והודעה יותר גדולה לקדוש ברוך הוא מאמירת נשמת כל חי. גומרים את הלילה הזה, אומרים לקדוש ברוך הוא תודה רבה. על מה הלילה הזה מבוסס? כל הלילה מבוסס על אמירת תודה רבה. ארבעה צריכים להודות, אומרת הגמרא במסכת ברכות. מה? עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה. אומר המהרש"א מסכת ברכות, ארבעה צריכים להודות, וכנגד זה תקנו ארבע כוסות בליל הסדר. למה ארבעה כוסות בליל הסדר? כולם יודעים, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי כנגד ארבע כוסות בחלומו של שר המשקים. אומר המהרש"א לא, איפה זה מופיע? אומר המהרש"א כנגד ארבע כוסות, וארבעת הכוסות האלה כנגד מה מסודר כנגד מה, אז הם יכולים לראות או במהרש"א או בהגדה של פסח שיצא לפני כמה שנים של אחד מהאחרוני האחרונים, ונקראת ברוך יומרו, שם זה מופיע בהרחבה גדולה. מי שאין לו את זה כבר יצא מהדורה חדשה לקראת הספר החדש שהולך לצאת בעזרת השם בחומש בראשית, אז בעזרת השם שם מי שירצה יוכל לעיין את זה שם, עוד ניתן להשיג כמה בודדות. מה שנוגע אלינו זה דבר נפלא. אז הלילה הזה מבוסס על אמירת תודה רבה. כותב הטור, עושים שלוש מצות מיסרון זכר ללחמת תוידו. למה זכר ללחמת תוידו? כי בלילה הזה צריך להגיד תודה רבה. על מה? עברי ימים, הולכים מדבריות, חבוש וחולה. יוצא של מה זה הלילה הזה? הלילה הזה הוא דבר אחד. אומרים תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זה הלילה. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, בוא נראה עכשיו מה קורה כשבן אדם יודע להגיד תודה רבה. אתם יודעים מה קורה לבן אדם שאומר תודה רבה? בוא נראה דבר נפלא. אדם גומר להגיד תודה רבה, זה מביא אותו להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. למה? אומרים חז"ל במחילתא בפרשה סיטרוי, משל למלך שבא למלוך על מקום, אמרו לו התושבים, מה נתת לנו שאתה רוצה למלוך עלינו? על מה אתה רוצה למלוך עלינו? מה נתת לנו? בנית משהו פה, הבאת משהו לפה, שיפרת משהו את תנאי התושבים, על מה אתה רוצה למלוך? באותו רגע שהמלך שמע את זה, בנה קשרים, בנה חומות, הביא להם מים, הביא פרנסה, הביא הייטק, התחיל להפריח את המקום, או, עכשיו אתה יכול להיות מלך. רבותיי, איך מסתיימת קריאת ים סוף? גמרת קריאת ים סוף, יצאת ממצרים. איך זה מסתיים? השם ימלוך לעולם ועד, השם ימלוך לעולם ועד, זה הסיום. למה? שיצאנו ממצרים, הגענו להכרה, שהקדוש ברוך הוא המלך שלנו. מתי אתה זוכה להגיע להכרה שהוא מלך? שאתה מודה לקדוש ברוך הוא לרוב טובה. איפה אתה מוצא את זה? אתה אומר בשחריס. מה אתה אומר? אמת ממצרים גלתנו השם אלוקינו בבית עבדים פדיתנו כל בחורי מרקת ובחורי ישראל גלת ומצוב למקדת וכו'. מה אתה גומר אחרי זה? אתה אומר אחרי זה מי חמוך, ואחרי זה אתה אומר יחד כולם הודו והמליכו ואמרו. השם ימלוך עולם ועד. מה קרה? הודו! אם אתה מודה לקדוש ברוך הוא, אז ממי למה? והמליכו. ואז מה אתה אומר? השם ימלוך לו, למה? אם הקדוש ברוך הוא כל כך מיטיב איתי וכל כך נותן, אז הוא המלך שלי. מה אתה אומר בתפילת ערבית? באמונה כל זאת וקיים עלינו, ואחרי זה אומר, המכה בברתו כל בחרי מצרים, וכו' וכו', אותות ומפתים באדף נחם, המכה בברתו כל בחרי מצרים, ויוצא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם. המעביר בנה בין גזרי ים סוף וכו', ואחד אומר, מלכותך ראו בניך בוקע הים לפני משה, זה אלי, ענו ואמרו. מה הם אמרו? השם ימלוך לעולם ועד. יוצא שמה, אם אתה מודה לקדוש ברוך הוא ואומר תודה רבה, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. באותו רגע שהמלך עושה לך כל כך הרבה טובות, הוציא אותך ממצרים, גאל אותך ממצרים, הציל אותך מים סוף, אתה מגיע להכרה, הוא המלך שלי, השם ימלוך לעולם ועד. אם ככה נוכל להבין שהדיברה הראשונה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו במים הדר סיני, מה היה? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. מה הוא בא לומר? אתה יודע למה אני האלוקים שלך? אתה יודע למה אני המלך שלך? אני מלך שלך כי הוצאתי אותך מארץ מצרים. אז אתה חייב לי הכרה טובה. אם אתה חייב לי הכרה טובה, ממילא אתה עבד שלי.
ממילא נוכל להבין שהיסוד לביסוס המלכות, שאתה רוצה לבסס את מלכותו של הקדוש ברוך הוא, אפשר לעשות את העבודה הזאת דרך יראה. אבל שאתה מגיע להכרה בטובה, האבא הזה כמה נותן לי, המלך הזה כמה נותן לי, פרנסה ובריאות ונחת וכל תוסלה, איך אני יכול לא לקבל אותו למלך? כמה הוא רצוי, כמה הוא רצוי שאני אהיה עבד שלו, כמה הוא רצוי שאני אהיה, הוא יהיה המלך שלי. זה מביא אותך להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. אם ככה אמר מוישה רבינו, אני אחזור לשאלה ששאלנו. מוישה רבינו שומע מהקדוש ברוך הוא שהולכים להוציא את בני ישראל ממצרים. שואל אותו מוישה רבינו, למה? אמר להם, אתה יודע למה? תעבדון את האלוקים על ההר הזה, הולכים לקבל תורה. על איזה בסיס הולכים לקבל את התורה? אומר לה הקדוש ברוך הוא, כי מוצאתי אותם ממצרים, מבית עבדים, אז הם יגידו לי תודה רבה. אם יגידו לי תודה רבה, אז הם חייבים להכרת הטוב. אם חייבים להכרת הטוב, אז אני המלך שלהם. יוצא שהמלכות של הקדוש ברוך הוא הולכת להתבסס על איזה בסיס? על בסיס של הכרת הטוב. אמר משה רבינו, אם אני אתם, אני חייב להתחיל לעבוד אותך, כי אני מכיר טובה. אומר משה רבינו, אם אני נבחרתי להיות גואלם של ישראל, אני לא יכול להיות כפוי טובה. לא יכול להיות. למה לא יכול להיות כפוי טובה? איך יגידו אנשים, הגואל של עם ישראל, שהוציא אותם ממצרים כדי להשריש בנו מידת הכרת הטוב, כדי שנעבוד אותו והוא יהיה מלך שלנו, כאשר המנהיג שחילץ אותם ממצרים היה כפוי טובה. יבואו הבנים של יתרו, יגידו, משה רבינו ברח בלי לבקש רשות. איך זה מסתייר? אז אם אתה אומר לי שמישהו אחר יכול לגאול אותם, תמצא מישהו אחר. אבל אם אין אחר גואלם, רק אני, ואת כל הגאולה בנית על הכרת הטוב, כי הוצאת אותם ממצרים, ועד איזה שהוצאת ממצרים, יחד כולם המליכו ואמרו, השם ימלוך לעולם ועד, לא יכול להיות שזה שגרל אותם ממצרים יהיה כפוי טובה. לא יכול להיות דבר כזה. אם ככה אומר משה רבינו, אני לא יכול ללכת, כי אם אני אלך זה יהיה פקם בעקור הסתויים, אני פוגם בהכרת הטוב. מי שפגום בהכרת הטוב לא יכול להוציא עם ממצרים שתפקידו להכיר טובה לקדוש ברוך הוא. לא יכול להיות דבר כזה. יוצא שמה? שהתפקיד שלנו להתעורר לקראת היציאה ממצרים, התפקיד שלנו להגיע למתן תורה ולהגיע למצב של מלכותו ברצון קיבלו עליהם. על ידי מה? על ידי מושג של הכרת הטוב. אלה הדברים שכותב רב חיים פרידלנדר בספר המידות שלו בהרחבה גדולה. רבותיי, למדנו מכאן שהמלכת הקדוש ברוך הוא אפשרית בהרחבה גדולה וביתר סט וביתר עוד דרך הכרת הטוב. שאתה מכיר טובה לקדוש ברוך הוא, יציאת מצרים הכרנו טובה שהקדוש ברוך הוא בית עבדים פד איתנו, אם הוא פדה אותנו בית עבדים אז הוא מלך שלנו. פירוש הדבר, אין לך דבר מרומם יותר להמליך את מלך מלכי המלכים אלא דרך הכרת הטוב. פירוש דבר, אני מכיר לקדוש ברוך הוא טובה שהוציא אותנו מארץ מצרים מבית עבדים, זה מה שמביא אותנו להכרה של השם ימלוך לעולם ועד. בא בעל ההגדה וחיבר את כל סדר ליל הסדר, על ידי מה? על מה הוא ביסס אותה? הוא ביסס אותה על דבר אחד. על מה? על מצוות הביקורים. מהי מצוות הביקורים? אדם יודע להגיד תודה רבה. אדם אומר תודה רבה, תודה רבה שהוא אומר, זה היסוד הגדול לקבל מלכותו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אם ככה רבותיי, ראש השנה זה יום ההמלכה של הקדוש ברוך הוא. חוזרים וממליכים אותו. ככה אנחנו אומרים, נכון? מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. המלך הקדוש. אומרים לו, אתה מלך. איך תביא אותו להיות מלך שלך? זכר ליציאת מצרים. מה זה קשור ליציאת מצרים? מה זה קשור? זה קשור לאדם הראשון. לא! אבל יציאת מצרים לימדה אותנו להיות עבדים של הקדוש ברוך הוא והוא מלך שלנו. דרך איזה מצווה? מצוות הכרת הטוב. אתה רוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך? תזכור את זכר ליציאת מצרים. תזכור שממצרים גאלתנו בית עבדים פד איתנו, וכשהוציא אותנו מצרים וקרא לנו את הים, הגעת למסקנה של השם ימלוך לעולם ועד. אז מה התפקיד שלך? להגיע עכשיו להכרה הזאת מתוך הכרת הטוב. זה הבקשה שיש לנו, לבוא ולבקש מהקדוש ברוך הוא מתוך הכרת הטוב. למדנו מכאן יסוד נפלא, שאמירת תודה רבה, להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זה מביא אותך להמלכה של מלך. רבותיי, עכשיו אנחנו מבינים מה שאומר המתה מוישה. לולי, אתה רוצה לדעת מה העבודה של חודש אלול? האמנתי לראות בטוב השם. תסתכל כמה הקדוש ברוך הוא טוב איתך. אם תראה כמה הקדוש ברוך הוא טוב איתך, מה זה יביא לך? זה יביא אותך להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. למה? אם הקדוש ברוך הוא ככה מיטיב איתך, אז ודאי שהוא המלך שלך.
יוצא שלולי העבודה של אלו האמנתי להתחזק באמון השמה לראות בטוב השם, לראות כמה הקדוש ברוך הוא טוב. רבותיי, אלה הדברים. בוא נלמד יסוד נפלא בעבודת השם שלנו דרך דברי החתם סופר, מופיע בדרושים, דרושי דרשות החתם סופר, חלק ג' עמוד נ"ב, ומביא דרשה לכבוד המלך. ראיתי לכבוד המלך, אמרתי ודאי, איזה דרשה, משהו לראש השונה. הדרשה הזאת מדברת על לכבוד המלך פרנץ הראשון, קיסר אוסטריה. נו, כך הוא מביא דרשה לכבודו של המלך, כמדומני 40 שנות שלטון, הוא בא לכבודו של המלך לדבר בשבחו. טוב, ברוך השם שהאריך ימים על ממלכתו הפרנץ הזה, כי ככה יצאנו דרשה יפהפייה של החתם סופר. בוא תראו מה אומר החתם סופר. שואל החתם סופר תהיל עם סמך א', למנצח הנגינת לדוד, שימה אלוקים רינתי, הקשיב התפילתי. יפה. שואל החתם סופר, קודם שימה רינתי, אחרי זה הקשיב התפילתי? למה? קודם צריך להיות תפילתי, אחרי זה רינתי. ומדוע הקדים דוד שימה רינתי לפני תפילתי? רינה, רינה, זה הודעה ושבח לקדוש ברוך הוא, שנאמר בכל רינה ותודה. אז קודם כל צריכים להגיד תודה, זה הרינה, ואחרי זה תפילה. חוץ מזה הוא שואל, אני לא מבין. אתה מקדים אמירת תודה רבה לפני שאתה מבקש? תפילה זה בקשה למלא חסרונו. אז איך זה מסתדר אמירת תודה ביחד עם תפילה? שאלה נוספת הוא שואל, שאלה יפהפייה. שואל לך, אתה מסופר? אני לא מבין. משה רבינו בסוף פרשת קודש, העם ישראל גמר את המשכן, מה כתוב? וירא משה את כל המלאכה ונעשו אותה כאשר ציווה השם. כן עשו, ויברך אותם משה. מה בירך אותם? אומר רש"י, שתשרה שכינה במעשה ידיכם, וינועם השם אלוקינו עלינו מעשה ידינו כהנה, עלינו מעשה ידינו כהנה. שואל החתם סופר, את זה צריך להגיד מיד שהתחילו לעסוק במלאכת המשכן. אז צריך להגיד, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, וינועם השם אלוקינו עליכם, זה מה שצריך להיות. מתי הוא אומר את זה? שגמרו את מלאכת המשכן? הוא ראה שהכל מוכן, אך למה עכשיו הוא אומר, יינועם שתשרה שכינה במעשה ידיכם? כך שואל החתם סופר. אומר החתם סופר, רבותיי, דברים מרעידים כל נפש. אומר החתם סופר, אדם עומד בראש השונה, אדם עומד בימים רגילים, מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות, בלשונו כמו כלב, שאומר, הב הב, תביא תביא, תביא פרנסה, תביא בריאות, תביא נחת, תביא כמו כלב. שואל החתם סופר, בשביל מה אתה צריך להודיע לקדוש ברוך הוא מה אתה צריך, מה אתה חושב שהוא לא יודע? מה אתה צריך להגיד לו? ריבונו של עולם, יש לי בת תקועה. מה, היא לא יודע שהוא לא קיבל הזמנה לחתונה. אבל הוא יודע שאתה תקועה, לא הבנתי, מה אתה צריך לידע אותו? הוא יודע שהיא נולדה, הוא יודע. הוא קבע מי הבן זוג שלה 40 יום לפני יצירת הולד, הוא יודע. אם הוא לא קבע את מועד החתונה, אז הוא יודע שהם לא התחתנו. כמו שעולם, תושיע את הבת שלי, לא... אני יודע שהיא תקועה. בסדר, יש לי חשבון. יש לה בחור, שני אחים לפניו, הם התחתנו, השתחרר הפקק, התקבל את הבחורה. לא לדאוג, הכל בסדר, אז תגדל אותה בבית עוד חודש, מה קרה? מה הלחץ לגדול? יפה. ריבונו של עולם, אני צריך פרנסה. אתה מספר לי, אני הבאתי קורונה, לא? אני סידרתי לך חל"ת. מה אתה מספר לי שאין לך פרנסה? אני לא יודע שאין לך פרנסה? היית ברשימה שלי שתדפק מהעבודה, יזרקו אותך, ולא אין לך פרנסה. מה אתה מספר לי, אין לי פרנסה? אני יודע שאין לך פרנסה. ריבונו של עולם, אין לי בריאות. אתה מספר לי, בראש שנה, תשע"ט, ישבתי ואמרתי שאתה תתחיל להיות צולע. מה אתה מספר לי, מה? אני לא יודע שאתה צולע, אני סידרתי לך את זה. שואל לך, אתה מסופר, אז מה אתה מספר לקדוש ברוך הוא סיפורים? אני צולע ויש לי בת תקועה וצריך פרנסה, אני יודע את הכל. עומד אדם ואומר, ריבונו של עולם, אני צריך, צריך. אני יודע בדיוק מה שאתה צריך, מה אתה צריך להגיד לו, מה אתה צריך. הוא אומר, אתה מסופר, אלא מה אתה חושב? שאם אתה תצעק הרבה, אז הקדוש ברוך הוא ישנה את מחשבתו. מה אתה חושב, הוא בן אדם שאתה לוחץ עליו? לא הבנתי. אני אצעק חזק, הוא אומר, הוא יישבר. עד שהוא ייתן. מה אתה חושב, זה ככה עובד? זה לא עובד ככה. אני לא נכנס לשאלה של המבית ששואל בספרו בית אלוקים. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא עונה לך, בשביל מה אתה מתפלל עוד פעם? התפללת 20 פעם. אומר בן אדם, אומר סליחה אדוני, אולי אתה מוכן לעזור? אומר לא רוצה לעזור, אולי אתה מוכן לעזור לי? לא רוצה. כמה פעמים אתה תנסה? מה? משה רבינו 515 פעמים, ואני שואל בשביל מה? התפלל 515 פעמים ומה אמר לו? לא. אז בשביל מה? אז בשביל מה? בסדר, שואל המבי בספרו בית אלוקים, מה מונח בזה? תשובה נפלאה. הכל בסדר, יש תשובות לכל דבר, אני שואל את השאלה הזאת רק מבחינה ריטורית. שואל לך, אתה מסופר, מה אתה חושב? שאם תצעק הרבה, תגיד אני צריך, אתה חושב שיהפוך את הגזרה שלו? נמצא כותב החתם סופר, רבותיי, לולי דמסטפין, החתם סופר.
לא היה ראוי להתפלל כלל. לא צריך להתפלל. קדוש ברוך הוא יודע מה אתה צריך, הוא יודע מה, מתי יגיע לך, לא צריך להתפלל. אלא מה? הקדוש ברוך הוא רוצה שנתפלל, זה רצונו יתברך. הוא אומר להתפלל. אם הוא לא היה מצווה אותנו להתפלל, היה אסור לנו להתפלל. איפה הוא מצווה אותנו? ולעובדוי בכל לבבכם, איזו יעבודו שבלב, זוהי תפילה. הקדוש ברוך הוא אומר, קבל השם חזק ואמץ ציבך, וקבל עד השם. אם אתה רואה אדם שלא נענה, מה יעשה? יחזור ויתפלל. אמרתי לך, לא רוצה לענות, גם אם אתה לא רוצה לענות, אני אחזור ויתפלל, ואני אדפוק עוד פעם על הדלת. למה? כותב אמר בספרו בית אלוקים, כדי להכניס לנו לראש, שהמקום היחיד, שממנו אנחנו יכולים לקבל ישועה, זה רק פה. גם אם אתה לא תיתן, אם תחליט לא לתת, זה לא משנה. אני אדפוק כדלים וכראשים דפקנו דתך. ראש אמר, אני אדפוק, אני יודע שרק פה, כולם שואלים. כתוב, דפקנו דתך, כדלים וראשים דפקנו דתך, דפקנו רחום וחנון. נאמר בשיחות, כולם שואלים, מה אתה חוזר על זה פעמיים? התשובה היא שישנם אנשים שדופקים בדלת, נכון? אוסף כסף, דופק בדלת. מה קורה אם לא פותחים לו? הולך לסיבוב הבא, מצלצל. נו, אף אחד לא פותח לו, אז מה הולך לשכן הבא? אבל מה קורה אם הוא יודע שרק פה נמצא הכסף, הוא נותן, אז מה? דפקנו פה, דופק, הוא אומר, מה אתה דופק? הוא אומר, מה זה מה? כי אמרו לי שפה יש כסף, אמרו לי שפה נותנים, אז זה מה אני דופק? אתה חוזר פה, אומר, דתך דפקנו, ושם אני דפוק עד שאתה תענה, ואם אתה לא תענה, לפחות אני יודע שמכאן הישועה, אז אני דופק בלי הפסקה. כותב החסם סופר נמצא שהיה אסור לנו להתפלל. למה? כי כאילו שאתה אומר, קדוש ברוך הוא לא יודע מה נעשה איתי. קדוש ברוך הוא יודע מה נעשה איתך, והוא יודע מה חסר לך בדיוק. אבל בשביל מה אתה מתפלל? כי הוא אמר לי להתפלל, הוא ציווה. הוא לא עובדוי בכל לבבכם, איזה יבוא לו שבלב זו תפילה. אומר החתם סופר, אדם מגיע לבית המקדש, פרשת שבוע, מביא ביקורים, מה אומר לקדוש ברוך הוא? השקיפה ממון קודשך ומן השומיים, וברך את עמך, את ישראל ריבונו של עולם, אני צריך ברכות, בשבילי, בשביל עם ישראל, בשביל פרי האדמה, תן ברכות. אתה אומר לקדוש ברוך הוא מה לעשות? אומר שם, בקשה השקיפה. בקשה, תסתכל בקשה. מאיפה? מהמעון, לא משחקים מערבות. אני אגיד לך מאיפה אתה תסתכל גם. אני אומר לך מאיפה אתה מסתכל. לא פה, מפה. שואל חתם סופר, אתה נותן הוראות, למי אתה נותן הוראות? למי? אומר חתם סופר, אתה יודע למה אתה נותן הוראות? כי הקדוש ברוך הוא אמר לי ככה לעשות. אני הייתי מעיד להגיד כאלה מילים, השקיף אומר, למה שאני אסתכל עליך, למה מי אתה? ואתה אומר לי, איפה להסתכל? ממעון שושך, לא משחקים, לא מערבות, לא מחלון, לא מבילון. ממעון, איפה? ממעון קודשך, שהשמחה במעוינוי, משם תסתכל. אני, אתה יכול להגיד לקדוש ברוך הוא מאיפה להסתכל? אלמלא שציבו הקדוש ברוך הוא לא אמר השקיפו ממוי קושך או מן השמיים אומר חסם סופר היה אסור לנו לומר את זה הוא אמר לנו להגיד אומר חסם סופר אבל יש דרך של תפילה אתה יודע מתי אדם יכול להגיד לקדוש ברוך הוא השקיפה ממוי קושכו אדם שמביא שתי תאנים ושתי רימונים הוא יכול להגיד השקיפה ממוי קושכו איפה זה כתוב? אמר דוד המלך במזמור סמך א' מה אומר דוד המלך? אמר דוד המלך, שימו אלוהי כמרינוסי, הקשיבו תפילוסי. אחרי שאני אומר רינתי, מה זה רינה? תודה רבה, עכשיו אתה יכול להרגיש בקשות. מתי אתה יכול להרגיש בקשות? כשאתה אומר תודה רבה. מתי אתה יכול להגיד לקדוש ברוך הוא מאיפה להשקיף? השקיף הוא מקודשך. מלמה להשקיף? ריבונו של עולם. אתה יודע? באתי להגיד לך שתי רימונים, שתי תאנים. כמה עולה שתי רימונים? כמה עולה שתי רימונים? כמה זה ככה? 10 שקל מה? ארגז. שתי רימונים אמרתי. שתי רימונים, כמה עולה? 4 שקל. מה זה יקר? 4 שקל מלך חצי, 8 שקל קילו, 6 שקל קילו, כמה? שתי רימונים, 4 שקל. סלסלה כמה עולה? סלסלה עושים מערבות. לא עולה, נכון? כמה עולה סלסלה? מערבות עושים אותה. עושים אותה כיסוי מערבות, יפה מאוד. כמה עולה סלסלה? צלופן על זה, קרטונים מלמטה שאתה שם, ניילון, זה לא עולה כסף, עיתונים שאתה שם כדי, כמו המשלוחי מנות שאתה מקבל. מלמטה הכל קש ושתי שימורים שפג התוקף. ושמים את זה במעטפה שחורה שלא יהיה חדיר קרני אור, ואתה לא רואה מה זה נמצא בפנים, ואתה מעביר את זה, ואתה מקבל את זה שנה הבאה שעבר עוד שנה. אין פה רק יוסף. כמה עולה הסלסלה הזאת?
שתי רימונים שמים בתוכו, בן אדם לוקח חופשה מהעבודה, עולה לירושלים להביא שתי רימונים. אומר הקדוש ברוך הוא, שתי רימונים הבאת לי בירושלים, העלית לירושלים, לקחת חופש, עזבת את העבודה שלך, אתה שען בצפת, סגרת, אומר, הלכתי להביא ביקורים, להביא לי שתי רימונים בארבע שקל? אם אתה יודע להגיד תודה רבה על שתי רימונים, אתה יודע לקחת חלט מעבודה בשביל שתי רימונים, אתה תשמע בת קול ותגיד, כן תזכה לשנה הבאה. אתה יכול להגיד לי, ריבונו של עולם, אני שלושה שבועות מחוץ לבית בשביל שתי רימונים. אתה תגיד לי, ריבונו של עולם, משקיפה, תסתכל. ריבונו של עולם, משקיפה ממאוי קודשך מן השומיים, וברך את עמך את ישראל. הקדוש ברוך הוא אוהב לתת למי שיודע להגיד תודה רבה על כל פרט. הקדוש ברוך הוא אוהב לתת למי שיודע להכיר טובה על כל זיז שיש לו בגוף. זה לא חוכמה להגיד תודה רבה שזכית בלוטו בעשרה מיליון שקל. החוכמה להגיד תודה רבה שהמשכורת נכנסה בזמן. שאתה מקבל בראשון לחודש או בראש חודש את המשכורת, אמרת פעם אחת, כמו שם תודה רבה, לא אמנתי שזה ייכנס בזמן. אמרת תודה רבה? זה נראה לך נורמלי, אם זה לא מגיע, אתה מתקשר לבנק, אומר, מה קרה, מי חסם לי את הכרטיס? מגיע לך, כאילו משהו, מישהו חייב לך משהו. החובה שלנו להכיר טובה על טענה, שתי טענים. מה עושה בן אדם שיש לו רק שתי זיתים בחסר? שתי זיתים! עושה שצלה עם שתי זיתים במבורד יוסף. חופש, שלושה שבועות. אומר הקדוש ברוך הוא, עלית לירושלים להביא לי שתי טענים, תעמוד בעזרה ותגיד לי מה אתה רוצה לשנה הבאה. תגיד לי מה אתה רוצה. אחרי שאמרת מה אתה רוצה, מה אומר הקדוש ברוך הוא? אינני זז מכאן עד שתעשה בקשתי היום, אני לא זז מפה. אומר חסן סופר, מתי משה רבינו מבקש? שתשרה שכינה במעשה ידיהם. אחרי שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, שהעבודה של המשכן נמשכה בכזה מהירות, מתדווה בתשרי עד חפי בחודש כסתיו, זה נגמר, אמר, תודה רבה! אמרת תודה רבה, אומר חופץ חיים, אומר הרבה חסם סופר, עכשיו תגיד, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. אחרת מה אתה מתפלל? אמרת תודה רבה? אם לא אמרת תודה רבה, מה אתה מתפלל? זה העבודה שלנו לקראת ראש השנה. רבותיי, אין ספק. אין ספק שהעבודה שלנו בראש השונה. אדם מניח תפילין. אדם מתעטב בציצית. הוא גומר להתעטב בתפילין, גמר. הוא אומר, בנו שם, תבקשה, אני צריך מזכורת, אני צריך זה, צריך זה. הוא לא מבקש שום דבר, לא אומר כלום. אדם גמר להתעטב בציצית, התעטב, גמר את התפילה. הוא מקפל, אומר, בנו שם, תרשום מה אני צריך זה וזה וזה וזה. לא. מתי הוא מגיש בקשות? אתם יודעים מתי הוא מגיש בקשות? אחרי שהוא אומר תודה רבה. מתי אומר תודה רבה? גמרת ברכת המזון, אמרת, נוידה לכו השם אלוהינו. תודה רבה שהנחלת לאבותינו, ערכת לטובה וחווה ועשתנות למצרים בית עבדים, ועל בריתך שרתם לבשרנו. גמרת את זה, מה אתה מתחיל? הרחמן, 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 הרחמן. מה קרה? מה הרכש הזאת? מה קרה? מה התשובה? אמרתי תודה רבה. אומר דוד המלך, אם אמרת רינתי, אחרי זה תבוא תפילתי. אמרת תודה רבה, עכשיו אתה יכול לבקש. רבותינו, אנחנו הולכים לבקש, אה? בן פורת יוסף, לכל אחד יש רשימה, אל תבקשו F-35, הכל תפוס. הולך הכל לאבו דאבי, אל תבקשו. הולכים לבקש בריאות, פרנסה, נחת, כל אחד העלייה בתורה, בעירת שמיים, כל אחד רשימת בקשת שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מי עומד בעשרה ומגיש בקשה, רשימה שלמה, ואומר, אני לא זז מפה עד שתעשה צרכי היום. יוצאת בת קול ואומרת, כן תזכה לשנה הבאה. איך תזכה לשנה הבאה? אם תדע להגיד תודה רבה. אומרים רבותינו פירוש, מעבר מה שכתוב במפורשים. רבותיי, בעזרת השם, עוד שבועיים, ליל שבת, נתחיל. זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים. מה ביקשת מהקדוש ברוך הוא? קצת חיים, חיים, ראש על חיים, קצת חיים. אומר, חיים יש כל מיני חיים, איזה חיים אתה רוצה? כמו שם, לא משנה מאיזה סוג וצבע. העיקר חיים, חיים. חיים, מה זה? חיים לא בכלל ריבונו של עולם. אומר ריבונו של עולם, יש כל מיני סוגי חיים, אני יכול לסדר לך חיים, יש אנשים שהולכים עם בלון כל הזמן, בלון יש להם כזה באף כזה, כזה אפון כזה, הולכים עם בלון, אתה רוצה כזה, ריבונו של עולם, עם הברירה להיות תחת מצבה או בלון, שיהיה בלון, יפה מאוד. עברת רק מגן אברהם, יש לך בקשה, מה? מי חמוך אב הרחמים, זוכר את שורב לכם ריבונו של עולם, אתה רוצה שאני אשחוב בלונים? ריבונו של עולם, אתה הופך להיות סוכנות של המשרגז, מה? בלונים? תן לנשום עצמוני, רשם ריאות, 99 סיצורציה, בלי מחוללי חמצן. אמר ריבונו של עולם, תן לנשום עצמוני?
יפה מאוד. אתה עובר עוד שלב אחד, מה אתה אומר? הוא כתוב לחיים טובים כל מבריתך. כמו שם, שידקת את הבקשה, לפני 5 דקות ביקשת בלון. עכשיו הוא אומר, לא, חיים טובים. מה זה חיים טובים? כמו שם, אני לא צריך להסביר מה זה חיים טובים. אתה יודע, כשאתה נותן, תראה את פליקס בן פורת יוסף, איזה חיים טובים יש לו. תראה את משה, תראה איזה חיים טובים. תראה את טויוטה החדשה בן פורת יוסף. עשה שיפור, אני צריך להסביר לך מה זה חיים טובים, עשה בריכה אולימפית בחצר בן פורת יוסף. אני צריך להגיד לך מה זה חיים טובים, תראה איזה ילדים בומבוניירות בחשב, כל אחד מהם גמר שעס בקורונה הזה, בן פורת יוסף. אני צריך להסביר לך מה זה חיים טובים, אחרי זה חיים טובים. גמרת את זה, מגיעים לסוף בן פורת יוסף, בספר חיים, ברכה ושלום, פנסה טובה, זירות טובות, שישות, נחמות, תזכר, אני יכול לא לבד, בכל דרך בית ישראל. גמרת את זה, עוד 44 אבינו מלכנו, ליתר ביטחון. מלא עשמנו סובה, מלא ידינו, כל שפע מאדרין, כל יש, כל יהיה והם, ובר כל, מה שאתה רוצה, רב טוב, כל מה שאתם רוצים, המעיין 2000, 3000, 4000, כל התיקים שאתם רוצים. הכל שיהיה, מלא עשמנו סובה. לפני 4 דקות ביקשת קצת אוויר עם בלון. מה השינוי שחל? מה התמורה שחלה? אתם יודעים מה ההבדל? הבדל אחד. מוידים אנחנו לך. אמרת תודה רבה, אמרת הקשיבו אל רינוסי. אמרת תודה רבה על הרינה, עכשיו תבקש על תפילה. אחרי שאתה אומר ואומר לקדוש ברוך הוא ממצרים גלתנו, בבית עבדים פדיתנו, ואתה אומר את כל זה, אחרי זה אתה נעמד לתפילת 18, אומר ריבונו של עולם, השם שפתי תפתח, אופי יגיד תלתך, תן לי מה שאני רוצה. יש לנו בסך הכל שבועיים, פרשת הביכורים, זה הקדמה לפני ראש השונה. מה כתוב כאן? אתה בא לראש השונה להגיש בקשות? לא זה התכלית של ראש השונה. התכלית של ראש השונה זה להמליך את הקדוש ברוך הוא למלך. איך ממליכים אותו? מהקור הסתוי ממליכים אותו. תודה רבה ריבונו של עולם, איזה שנה נתת לנו. ברוך השם, אנחנו חיים וקיימים עם כל הקשיים, אנחנו נושמים באופן עצמוני, בלי מלוני חמצן, רואים בעיניים שלנו, הולכים על הרגליים שלנו. אמרת פעם אחת תודה רבה לקדוש ברוך הוא, אתה הולך לבקש שנה חדשה, שלא תעיז לפתוח רשימת רכש. אם אתה לא אומר תודה רבה, בפרשת הביכורים, לפני ראש השונה, להשריש בנו בלב, לולא האמנתי תשריש בך אמונה, לי רואיש בטוב השם. תראה כמה הקדוש ברוך הוא טוב, ומתוך הכרת הטוב תמליך אותו, השם ימלוך לעולם ועד. אם תמליך אותו, ותדע להגיד תודה רבה על שתי תאנים ושתי רימונים, תשמע בת קול שתכריז ותאמר, כן נזכה לשנה הבאה, לכתיבה וחתימה טובה.